טוב, אז בואו נדבר על שיפוע. מה זה שיפוע? זה באמת די אינטואיטיבי. שיפוע, כשאתם מטפסים על הר, בעצם אומר לכם כמה קשה לכם לטפס. כמה שאתם מטפסים בשיפוע יותר תלול, ככה יהיה לכם יותר קשה לטפס בדרך כלל, וגם בירידה אפשר לדבר על שיפוע. איך זה נראה בגרף? אז הנה גרף. תזכור שכשאנחנו מדברים על גרפים, התנועה היא תמיד משמאל לימין, ועכשיו צריך לדבר על מה השיפוע שלי. אז אפשר לראות, נגיד, שפה, אוקיי, אם אני הייתי מטפס את זה, די קשה להתאפס, אז פה השיפוע הוא יחסית גדול וחיובי, אוקיי? ונגיד נעבור צבע, פה אני עדיין עולה, אבל לא יותר בעדינות, אז אפשר להגיד שהשיפוע הוא חיובי, אבל לא יותר מדי, ופה אפשר לראות שהשיפוע הוא די אפס כזה, נכון? כאילו אני לא עולה ולא יורד יותר מדי, ושוב אפשר לראות שאני עכשיו עולה באיזה כאן, איזה שיפוע ממוצע כזה, הוא חיובי, אבל לא מאוד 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 חיובי. אז כפי שאתם רואים, זה די אינטואיטיבי המונח הזה של שיפוע, או משהו בא לבטא, כמה קשה לי לטפס, אם הייתי בא ומטפס פה משמאל לימין. עכשיו, אפשר לדבר גם על שיפועים שליליים, זה לא משנה שום דבר, אוקיי? אז הנה גרף של פונקציה נוספת, ושוב, את אותו ניתוח לגרף של הפונקציה הזאת, אפשר לראות שפה, השיפוע חיובי, וכאן הוא כבר שלילי, בירוק, כאן הוא שלילי, ואז שוב פעם הוא חיובי, שוב לא תלול מדי, ואז שוב פעם הוא נהיה שלילי, אבל הפעם הוא נהיה שלילי יחסית חריף, אוקיי, שיפוע מאוד שלילי. זהו, אז אתם פשוט צריכים להיות מסוגלים לראות את הפונקציה ולהבין מה אומר הצורה על השיפוע, זה הכל.